ראשונה שאני אצלה, היא כל כך נחמדה איתי, והיא מדברת והכל. ופעם השנייה, אתה לא מבין, בן אדם אחר, מגעילה, מכשפה, מפלצת, הבן אדם הכי, הכי, הכי דוחש, פגשתי... בקיצור, המנהל. לא, לא, אל תגזים, לא עוד כדי כך, רעל. אחותו, יש לי רעיון. חכי. הרי היום בבוקר אני התקנתי מצלמות אבטחה במשרד של טיקי. כן. אז אני אומר, אולי נעבור על הצילומים של הפגישות שלכם, אולי נוכל לגלות איזה משהו, מה את אומרת? אוקיי, מגניב. שימת בלשות. יפה. זאת התוכנה, וזה החדר של טיקי. עכשיו בואי נראה. מה זה? מה? אני לא מאמין. מה, מה, מה קרה? היא אמרה לי שאין לה שטחן, ופה אני רואה שיש לה שניים. אוקיי, זה מזבוז מה כל מה שקורה כאן. איזה התנהגות, איזה התנהגות. רגע, היא מורה לגיאומטריה, נכון? כן. אוקיי, אוקיי, יש פה משהו מעניין, שימי לב. כשהיא יושבת בחדר במשרד שלה, הדבר הראשון שהיא רואה מולה זה את שעון המחוגים הזה שעל הקיר. נכון. עכשיו שימי לב, בפגישה הראשונה שהייתה לה איתך, שהיא הייתה מקסימה, השעה הייתה... 8:55. בדיוק, המחוגים יצרו ביניהם זווית חדה. עכשיו שימי לב, בפגישה השנייה שהייתה מגעילה אלייך, המחוגים מראים על השעה... 20:01. בדיוק, ואז עוד זווית כהה בין המחוגים. מה אתה אומר פה בעצם? אני חושש שהיא סובלת מהפרעה זוויתית קשה. כל פעם שהיא רואה זווית חדה, היא נחמדה ומקסימה, כל פעם שהיא רואה זווית כהה, מתחרפנת. קריסטו, אתה מבין כמה זה מופרך, מה שאתה אומר פה עכשיו? יש לך עוד אופציה אחרת מלנסות להאמין לי? האמת שלא. יפה, אז שימי לב מה את עושה. 5 דקות לפני הפגישה שלך עם טיקי, את נכנסת למשרד שלה, את הולכת לשעון, את מכוונת את השעה לזווית חדה ומוציאה את הבטריות. ככה ברגע שאת תיכנסי לפגישה, הדבר הראשון שהיא תראה זה את השעון עם הזווית החדה, היא תהיה מקסימה והיא תקבל אותך לעבוד בתור סייעת. יואו, קריסטו, אם זה עובד, אתה גאון. תגזימי, תגזימי. תודה וחבילת צוללות טריפל איי יספיקו בהחלט. בשביל זה יש קלמר, בולטים כמו מנומר, מהירים כמו ניימר. או מסי, ליונל, תתחיל להתרגל, קבט הזה לא סטטיק, והוא לא בנה. אדם ילד.